עשייה שהיא קצת מחוץ לקופסה. במובן זה שאנחנו מיישמים פיקוח מרחוק על עבודת התורנים אחר הצהריים. הרופא הכונן מגיע הביתה והוא ממשיך לעבוד עד למחרת בפיקוח על מה שנעשה בתורניות. הפיקוח הזה הוא ייחודי למחלקה הזאת, הוא לא קיים באף מחלקה אחרת בארץ. וכמובן ניצול נכון של המשאבים, אנחנו דוגלים ב-Choosing Wisely בהרבה מאוד אספקטים בעבודה היומיומית. אנחנו באמת באים לעבוד ולא לעבודה. והניסחון שלנו זה כשהם נמצאים במיון והם מבקשים להגיע אלינו, למרות התנאים הפיזיים הירודים. למרות שאנחנו מטפלים בכמות גדולה של מטופלים, חשוב לנו לתת את ההרגשה לכל מטופל, כאילו המטופל היחידי במחלקה. תחושה של מטרה משותפת, לא זה העבודה שלי, זה העבודה שלך, אנחנו, יחד. אווירה מאוד נעימה בעבודה, וכולנו יש מטרה אחת, לתת את הטיפול הכי טוב לחולה. חרף תנאי אשפוז הקשים, אנחנו מצטיינים שנה אחרי שנה. וזה בעיניי מה שהופך את המצוינות שלנו לכל כך ייחודית.